העבודה שלנו בעולם הזה זה לתקן את הדעת. מדוע דווקא תיקון הדעת זה העבודה שלנו? נזכור מה שכתוב בפרשת בראשית. כל החטא, כל הגירוש מגן עדן, כל מה שעובר עלינו כל ה-6,000 שנה, זה הכל כתוצאה מחטא אדם הראשון, חטא אדם וחווה, שאכלו מעץ הדעת טוב ורע. ברגע שהם אכלו מעץ הדעת, הם נפלו לדעת טובה ולדעת רעה. דעת טובה זה לראות את הטוב של ההנהגה של הקדוש ברוך הוא, לראות את החסדים ואת הטובות שקורים איתנו. דעת רעה, שנמשך מעץ הדעת רע, מעץ הדעת, החלק הרע שבעץ הדעת, זה לראות את השלילי בחיים שלנו. וצריך לדעת כלל גדול, צריך להרחיק מאיתנו את הראייה השלילית, את ההרגשה השלילית שלא טוב לנו, שכל החיים שלנו לא מוצלחים ואנחנו רק נכשלים וכן הלאה. זה לא אמת. מדוע? מכיוון שגם מה שאנחנו לא מצליחים בחיים, וגם מה שלא נעים לנו בחיים, בפנימיות שלהם, בוודאי שזה לטובתנו הנצחית. לכן, העבודה שלנו זה לבטל את הראייה של עץ הדעת טוב ורע, את החלק הרע בעץ הדעת, העבודה שלנו. להתחיל להתבונן בחסדים, בטובות, שהקדוש ברוך הוא עושה איתנו, וזה מוליד, ממילא זה מוליד, להגיד תודה לקדוש ברוך הוא. להקדשת השיעורים של הרב להצלחה, לזיווג, שלום בית, רפואה, לעילוי נשמת. התרומה עבור עזרה להפצת התורה. ניתן לפנות לטלפון 02-650-2929. תודה רבה ותזכו למצוות. הירשמו לערוץ של הרב וישארו מעודכנים.